חברים, אתם עכשיו הולכים לראות אנבוקסינג על טלפון OnePlus 8T, איתו אני מצלם כרגע, האנבוקסינג צולם, אחרי יום עבודה מאוד ארוך, בלחץ של זמן, מי שהולך לראות את הסרטון מההתחלה עד הסוף יבין למה אני מצלם את ההקדמה הזאת. ואם כבר אנחנו מדברים, חברים, אני רוצה לבקש מכם להיות כמה שיותר פעילים בסרטון, הרבה לייקים, הרבה תגובות, אל תשכחו בבקשה, זה מאוד חשוב לי. צפייה נעימה. שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים, היום יש לנו אנבוקסינג, סוף סוף ה-11-11 נגמר, כל הטירוף נגמר, כל הטירוף שלי שהיה אצלי מבחינת הסרטונים נגמר, ועכשיו אני עושה אנבוקסינג על מוצר שמאוד חיכיתי לו. טוב, אתם כבר יודעים שיש כאן טלפון, יש כאן טלפון בשבילי, ואני אספר לכם למה הזמנתי דווקא את הטלפון הזה. יש כאן טלפון OnePlus 8T, גרסה 12 ג'יגה רם, 256 ג'יגה, הכל אמיתי, הכל אני אספר לכם באמת איך קרה, למה הזמנתי את זה, וכנראה שזה יהיה אנבוקסינג ארוך עם הרבה מאוד דיבורים, אז תכינו את עצמכם, תכינו לשתות, תכינו לאכול, או תכינו, פשוט תכינו את עצמכם נפשית. אוקיי, בואו נפתח את זה, בואו נתחיל לפתוח א' כל, מאיפה זה עלה, מאיפה זה הגיע, 8T, כן. הגעתי למצב, לי יש כרגע טלפון שאני מאוד אוהב, שיומי מ-9T, מה שאני הכי אוהב בו, ואני אמרתי את זה כבר הרבה פעמים בערוץ שלי, שיש לו מסך שלם בלי חורים. אין לו חור למצלמה קדמית, יש לו מצלמה נשלפת, מי ש... טוב, אתם כבר מכירים איך זה נראה. וזה נחמד, וזה נהדר, וזה מאוד מאוד מאוד, משהו שמאוד אהבתי, יש פה מסך איכותי, סך הכל טלפון טוב, אבל, א' כל טוב, זה לא כזה משנה, אבל... הוא נשבר, אני לא יודע אם אתם רואים את השברים האלה, הנה כאן זה נשבר, הנה עכשיו אתם רואים, אבל זאת לא הסיבה שהחלפתי אותו, הסיבה שיש לי כאן גרסה עם 64 ג'יגה זיכרון, אופס, הזדמנות מצוינת לשים אותו על שקט, 64 ג'יגה זיכרון אחסון, שזה מעט מאוד היום, עם היום עם כל האפליקציות, עם זה שיש לי מנוי יוטיוב פרמיום ואני מוריד הרבה סרטונים לטלפון ואני מוריד גם סרטונים, סרטים בנטפליקס כשאני בדרך, כשאני בנושא ברכבת אז אני אוהב לראות את זה ואין קליטה ברכבת בדרך כלל אז אני מוריד מראש ואני אוהב לראות ברכבת בטלפון 64 ג'יגה לא נותן לי להתפקד, לא מאפשר לי לעשות עם טלפון כל מה שאני רוצה ואמרתי אוקיי אני רוצה לקחת משהו יותר גדול ואני לא רוצה גם 28 ג'יגה, אני רוצה 256 ג'יגה, אני רוצה לשכוח מבעיה של הזיכרון להרבה מאוד זמן ופה תמיד יש לי 63 נקודה משהו זיכרון, אני תמיד במירוץ של למחוק דברים ותמיד הוא טלפון בגלל זה הביצועים שלו כמובן לא וואו, אני לא שאני משחק אבל ככה ברגיל וכמובן שהוא קצת התיישן, יש פה מלכתחילה יש כאן מאבד בין סנאפדרגון 720 למרות שהוא עדיין מתפקד אצל אמא שלי יש ריאלמי 8 פרו עם 720 והוא עובד מצוין תלוי מה אתם עושים איתו אבל אוקיי אמרתי אני רוצה להתחדש ואמרתי לכם הדרישה שלי הייתה מכשיר ביניים או מכשיר דגל עם זיכרון 256 ג'יגה והיה לי תקציב 1000 שקל אז באתי לחנות בנגוד שאני איתם ביחסים טובים, אני כבר לא כזה מקדם אותם, כאילו אני בכללי כרגע בכלל, אני לא מפרסם גילים של אף אחד, ואמרתי חבר'ס, לזכר הימים הטובים יש לי 1000 שקל, מה אתם יכולים להביא לי, איזה מכשיר אתם יכולים לעשות לי בהנחה, שיצא לי 1000 שקל כולל משלוח, כולל מיסים, ושתהיה לי 256 ג'יגה, אני בהתחלה בניתי על OnePlus Nord 2, אבל אין להם את הגרסה של 256 ג'יגה, כרגע הם לא מוכרים אותה בכלל, לא משנה כסף, לא כסף, אמרו לי אתה רוצה, נשאר לנו כמה חתיכות של 8T, קח, תהנה ואחלה מכשיר, כאילו, זה אני אומר לכם, כן, זה, הם לא צריכים להגיד לי את זה סך הכל. אמרתי אוקיי, OnePlus 9, 9T, 9 Pro, כל הסדרה הזאת של 9RT אני לא רוצה, היא גם מאוד יקרה וגם אם היו עושים להנחה, עדיין כנראה שהייתי עובר את ה... תקציב של ה-1000 שקל, ואמרתי אוקיי אני אקח את זה, כי בשביל ה-1000 שקל תסכימו איתי שכל אחד מכם היה לוקח אותו. לפי דעתי לפחות, כי א' כל זה מכשיר חדש, זה לא משומש, זה כולל מיסים, כולל הכל, כולל משלוח, יחסית מהיר בול שבועיים לקח לו להגיע, אגב אספתי אותו ממש לפני, רק עכשיו חזרתי מהדור, חזרתי מהעבודה, מה שעה? השעה היא 7:22 חברים וב-7:40 יש לנו כדורסל, מי רואה פה כדורסל ליגה ישראלית תגיבו לי מתחת לסקטון, אני... היום יש לנו משחק של לא לנו, אבל היום יש משחק שמשודר דרבי של גליל
גלילי גלבוע נגד גלילי עליון, ויש גם איזשהו משחק של מכבי תל אביב נגד, אני לא זוכר נגד מי. אבל דרבי של גליל הייתי רוצה לראות, וטוב, יש לנו זמן, יש לנו זמן. אז זה הסיפור, למה הטלפון הזה אצלי, למה קניתי אותו, איזה הנחה עשו לי, וזהו, וכאילו שתבינו, גם בנגוד הם לא מעוניינים כל כך לקדם אותו, כי עד כמה שאני יודע, המכשיר הזה כבר אין להם אותו במלאי, יכול להיות נשארו ממש חתיכות בודדות, ועד שאני אעלה את הסרטון הזה, באמת לא יהיה להם. והוא עלה בלי ההנחה שהם עשו לי, לא שכאילו, עשו לי הנחה יפה, אבל זה לא שקיבלתי אותו בחינם, והם מכרו אותו ב-11-11, ראיתי 1,600-1,700 שקל, זאת אומרת, 30-40% עשו לי נחמד, אני מודה על זה, פשוט שלא תחשבו שקיבלתי אותו בחינם. פעם ראשונה אגב שיש לי מכשיר של וואן פלאס לשיומי, נכון להיום אין שום מכשיר שאני מתלהב ממנו, שאני רוצה אותו, חוץ מאולי מימיקס 4 שנמכר בסין, ואני טיפה מתחרט שמכרתי את הריאלמי, אתם זוכרים היה לי ריאלמי שעשיתי עליו סקירה, עשיתי עליו סרטון, אני טיפה מתחרט שמכרתי אותו, קצת מיארתי עם זה, היה אחלה של מכשיר, היה לו פשוט מאבד 888 שזה מאבד טיפה בעייתי שהוא מתחמם מאוד כשאתם משחקים בו, מעל רבע שעה 20 דקות ואז הביצועים שם צונחים לרמה מאוד נמוכה, אבל אני לא משחק, קצת מתחרט שמכרתי אותו, קצת מתחרט באמת שמכרתי אותו, היה מכשיר מאוד קומפקטי, גם מאוד אהבתי שהוא קומפקטי. אחד השיקולים אגב שלקחתי את זה שהוא יחסית, תקשיבו טוב למילה הזאת, יחסית קומפקטי, הוא 6.5 או 6.4 אינץ' כשיש כבר מכשירים 6.7. לא רציתי 6.7, בואו נעשה השוואה, וואי, מרגיש טוב, מכשיר דגל, אם מאבד 865, אז זה עדיין מאבד מאוד חזק שמספיק לכל משחק הכי חדש שיש. מצלמה 48 מגה פיקסל שזה אולי נחשב טיפה מיושן, סוללה 4500 מיליאמפר, טעינה מהירה 65 וואט שזה פצצה, 120 הרץ, AMOLED, Always on Display, כל הפיצ'רים החדשים יש, אני אעשה עליו, אם תרצו, אני אראה גם לפי הצפיות של הסרטון הזה, אני אעשה עליו סקירה ואני קצת ככה אתעמק בכל הפרמטרים, בואו נעשה את ההשוואה, שומי מ-9T 6.4 אם אני לא טועה, ככה זה מרגיש, ככה זה נראה, טיפה יותר גדול מהמכשיר הנוכחי שלי. הפריעו לי קצת חברים, בואו נמשיך, בואו נראה מה יש לנו כאן, אני יודע שיש כאן כיסוי סיליקון פשוט, אני הזמנתי לו כבר כיסוי של נילקין, משהו יותר איכותי, קארי, החתולה שלי משחקת פה עם, עם האריזה על הרצפה, מדבקות של וואן פלאס, מלא ניירת, מדבקות, נחמד, זה לא ראיתי, זה ניירת חברים שנותנת מידע לגבי הקרינה, מי שמבין במושגים האלה אני אולי אעשה ככה, מדי פעם שואלים אותי על הנושא הזה, אני לא מתעמק בנושא הזה, לא אכפת לי כל כך מהנושא הזה, אני מתישהו אתעמק בנושא הזה, אני יודע שיש מכשירים שהם עם הרבה קרינה ואם יש עם פחות קרינה, לכל מותג יש דגמים עם פחות קרינה ועם יותר קרינה, יש על זה מידע באינטרנט, בעיקר באתרים באנגלית, לוואן פלאס אני לא זוכר מה הסיפור, אני זוכר שלסמסונג יש המון קרינה לרוב המכשירים, לשיומי זה חצי חצי, לוואן פלאס פשוט לא, באמת שלא זוכר. נראה לי שזה מספרים גבוהים, לא? אני זוכר שזה אמור להיות פחות מאחד. טוב, עזבו, בואו, לא, אני לא אדבר על מה שאני לא זוכר ומה שאני לא בטוח. בואו נמשיך. אוקיי, נגיד. זה הכיסוי. כיסוי זול, כיסוי פשוט, אבל שוב, להסתובב איתו את ה, לא יודע, שבוע, שבועיים, כמה יש לי, איפה המכשיר בכלל? כמה יש לי להסתובב עם המכשיר עד שיגיע לי כיסוי מאלי אקספרס, האיכותי של נילקין, או בסדר גמור, אתם יודעים מה, או אפילו מגן על המצלמה, המצלמה לא בולטת כשהיא בתוך הכיסוי, או יפה, סוף סוף יש את הכפתור הזה, אני מתגעגע אליו מאז אייפון 4, היה לי אייפון 4, ויש פה את הכפתור השטק, פצצה, מתן, כמו שאתם רואים, מתן אירופאי, ישראלי, לא צריך פה מתאם וכל הבלגן, 65 הרץ, אני פשוט מאוד אהב, 65 וואט, ומעניין יהיה לראות, על זה אני אדבר בסקירה, האם הוא נטרן גם מהמתן של יוגרין, שהוא גם 65 וואט, וגם 100 וואט יש למתן, הקטע שהם אומרים, שוואן פלאס אומרים שהמכשירים שלהם ניתנים במקסימום רק מהמתנים המקורים של וואן פלאס, וריאלמי אותו סיפור, אם אתם רוצים לקבל בריאלמי 65 וואט, תיקחו מתן של ריאלמי, ואופו אותו סיפור, למה אני מדגיש את החברות האלה? כי כל הוואן פלאס, אופו, ריאלמי זה הכל אותה חברה,
ועדיין, לכל מותג הם הביאו את הטכנולוגיה טיפה שונה, כדי שכל בעל המכשיר יקנה מתן מיוחד. זאת אומרת שאם עכשיו יש לי OnePlus ואני קניתי Realme, לא, שזה לא יעבוד, שאני אקנה גם את המתן של Realme. למרות שבינתיים הם כן שמים מתנים בתוך האריזה, ואתם רואים, כאילו, Samsung, iPhone, שיומי גם כן שעשו כמה, שהוציאו כמה מכשירים ללא מתנים. שלום לכם, הנה אפשר לקבל מתן ומתן מהיר בתוך הערכה. למה אתם הפסקתם עם זה? אבל כן, אייפון, אפל התחילו, זה הצליח, זה תפס תאוצה, וכמובן כולם התיקו, למרות שכל החברות בהתחלה צחקו על אפל, שהנה הם קמצנים, לא מביאים מתן, אבל עכשיו כולם עושים, הרוב עושה כמו אפל. זה הקבל של וואן פלאס, אני חושב שמאז וואן פלאס 6 לא היה אצלי וואן פלאס בערוץ. אוקיי, אני שכחתי להדליק אותו, בואו נדליק אותו, יטוש, תפסתי, מה אתם אומרים? כן, תפיסה בשידור חי, זריז אני. אני מקווה שיש לו קצת סוללה כדי קצת להדליק אותו, להראות את המסך, לעשות איזושהי תמונה בסיסית. ולא, אז אני הולך להתין אותו, אני מאמין שזה ייקח ממש כמה דקות עד שהוא יטען לרמה שהוא יכול להידלק, ואנחנו כבר נמשיך. הנה חברים, הדלקתי את המכשיר, כמובן שישר מרגישים שזה מכשיר דגל, בואו נעשה קצת זום, בצורה כזאת. אוקיי, זה המסך, מסך סוף הדרך. מה עוד אני יכול להראות לכם? הוא כרגע מוריד פה עדכונים, לא חיברתי פה כלום, לא גוגל ולא שירותי גוגל. בואו ניכנס להגדרות של המסך, אני רוצה לראות כמה, לא, נראה לי שזה עדיין על 60 הרץ, נראה לי, איך אני מדליק פה 120 הרץ, די, קרי, נו, משחקת לי פה עם כל האריזות ועושה לי די הרבה רעש. איפה אני נכנס ואיפה אני לא רואה, ואולי כאן, כן, אז כבר 120, סליחה, טעיתי, זה 120 הרץ, ובואו, אז זה 120 הרץ, אני רוצה לארגן, זה 120 הרץ לגמרי. ספיקר, סאונד. נחמד, בסדר גמור, ומצלמה. שוב, באנבוקסינג אתם יודעים, זה נורא זרי, זה התרשמות הראשונה, אני רוצה להוציא אותו מהכיסוי. הכיסוי כמובן, הזול הזה מאוד מוריד מהיוקרה שלו. אוקיי, בואו נצלם. בואו ננסה לצלם, זאת המצלמה, תפריט של המצלמה די סטנדרטי, כמובן שאני בסקירה, א' כל תרשמו לי מה אתם רוצים שאני אבדוק, האם שווה לי להוריד אפליקציה של גוגל ולעשות השוואה, איך זה מצלם רגיל ואיך זה מצלם עם האפליקציה של גוגל, עם הפורט של גוגל, בואו נצלם, מה אנחנו נצלם? אנחנו נצלם את האריזה של וואן פלאס, סתם תמונה שלא אומרת כלום, בשביל איזשהו, ככה בשבילי ובשבילכם, נעשה ככה, עם הסכין הכחולה, שיהיו צבעים. טוב, זה נראה טוב דרך המסך של המצלמה. זה קוויק שייר, סבבה. זה נראה טוב, כן, זה נראה טוב, זה נראה חלק, זה לא נראה, אין פה רעשים. המצלמה פה ברמה גבוהה, היא לא הכי טובה בשוק, במיוחד לא היום, זה מכשיר. לא שהוא ישן, אבל הוא לא הכי חדש. שקט, כפתור, יופי, סליינט מוד עובד. מצב רטט, עשיתי תפריט באנגלית, אני מעדיף שיהיה באנגלית. איזה צבע זה? זה צבע אפור, מכשיר כזה שנראה ככה, אני כן, פתחתי אותו די מהר קצת בלחץ. בואו נעבור על כל מה שיש לנו כאן, יש לנו כאן מסך, מצלמה קדמית, מלמעלה יש לנו מיקרופון, מלמטה, קרי די, בבקשה, טוב זה לא יעזור. יש לנו כאן מקום לכרטיס SIM, יש לנו כאן Type-C, יש לנו רמקול, כאן יש לנו רמקול של השיחות, מצד שמאל, מה זה הכפתור הזה? זה כפתורי ווליום, מצד שמאל. מצד ימין יש לנו כפתור הדלקה, ויש לנו פה כפתור השתק. וטביעת אצבע, אני פשוט עוד לא הגדרתי אותה, היא כמובן מתחת למסך איפשהו באזור הזה. וזהו חברים, אני חושב שזה הכל, אני חושב שבינתיים זה הכל, אני מאוד מחכה לפידבק שלכם, האם זה בכלל מעניין אתכם עכשיו לראות אתכם, שאתם תראו סקירה על OnePlus 8T. אני בעיקרון שוקל וחושב להוציא סקירה אחרי ככה חודש, ממש להוציא סקירה מעמיקה, לקרוא לה משהו כמו חודש עם מכשיר OnePlus 8T, שאתם יודעים שזה באמת יהיה ככה, ואז לספר לכם על כל היתרונות, ואני בטוח שגם חסרונות אפשר למצוא כאן כמו כמעט בכל דבר. חברים, תודה רבה לכם, שוב, הפעילות שלכם, האקטיבית שלכם מאוד חשובה לי, לייקים, תגובות,
למרות שעם התגובות קורה משהו ביוטיוב בזמן האחרון, עוד כמה חפירה קטנטונת, אני מקבל מלא התראות על תגובות מסרטונים האחרונים, אני נכנס לסרטון ואין תגובה, ואין את התגובה. אתה רואה תגובה אחד מתוך 10 במקרה הטוב, דיברתי על זה עם עוד אנשים שיש להם ערוצי יוטיוב, יש כאלה ששמו לב לזה, לא כולם, אבל יש כאלה ששמו לב לזה, לא יודע למה, זה באג או לא יודע למה, אני רואה תגובות לגיטימיות, כאילו שאלות, מה, כמה זה עולה, מה, מה זה ולמה זה, אני נכנס לענות, אין את התגובה, התגובה לא זמינה. אני לא, אם אתם לא מצליחים להשאיר תגובה מתחת לסרטון, שתדעו שזה לא, אני יושב מתוך מרוב שעמום ומוחק לכם את התגובות. חברים, זהו, עכשיו באמת זהו, תודה רבה לכם, אני הולך לשחק עם הטלפון ולראות כדורסל בו זמנית, הכי כיף נראה לי. יאללה חברים, ביי ביי.